wonderful world. היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. טוב, די. אז זה חושפת את הסודות שלכם מספר 13, וואו. מה אתם אומרים, אני אגיע ל-20? כמו תמיד, אני מבקשת מכם באינסטגרם שלי, אם אתם רוצים, אתם מוזמנים לעקוב, שתכתבו לי כל מיני סודות שלכם, אבל הפעם... ביקשתי מכם לכתוב לי סודות מפחידים של כל מיני דברים מפחידים שקרו לכם, אז אני כבר הולכת להזהיר, אל תצפו בסרטון הזה אם אתם לא אוהבים לשמוע סיפורים מפחידים. אגב, מעניין אותי לשמוע אם גם אתם אוהבים לראות סרטי אימה, כי אני חולה על זה. בואו נתחיל. שיניתי את הצבע של התאורה, כמה מפחיד. אז הסוד הראשון המפחיד שכתבו לי הוא כזה. יום אחד, בחופש הגדול, הלכתי לישון אצל חברה שלי, ונשארנו ערות עד מאוחר. בסביבות 1:30, אנחנו התחלנו לשמוע רעשים מהדלת הקדמית. לא התייחסנו לזה והמשכנו לראות סרט. אחרי 10 דקות, אנחנו עוד פעם מתחילות לשמוע רעשים מהדלת הקדמית. החלטנו להציץ מהחלון ולראות אם יש שם מישהו, ופתאום אנחנו קולטות איש עם קפוצ'ון אפור שהולך סביב הבית הלוך חזור, הלוך חזור. בשלב מסוים הוא ראה אותנו וברח. אוקיי? אני חשבתי שהיא תגיד שהוא עשה משהו, למזלנו לא. הסוד הבא. פעם אחת ישנתי בבית לבד ושמעתי רעשים מהגג, וזה היה ממש מפחיד. ובסוף זה היה מלא יונים על הגג. אני לא יודעת אם לצחוק או לבכות, כי זה ליטרלי מה שקרה לי. וואי, אני יותר מדי קרובה למצלמה. הסוד הבא הוא כזה. כשהייתי בת 5, אז פחדתי שיש לי ליצן מתחת למיטה. וכל פעם שהייתי צריכה לישון, אז אני קראתי לאימא שלי שתישן איתי. טה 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 טה. תכלס אני מבינה אותך, גם אני בתור ילדה פחדתי מכל מיני דברים. אני משום מה תמיד חשבתי שיש דבר כזה מפלצות, אז תמיד הייתי שואלת את האחיות שלי, רוצות לעשות איתי מסיבת פיג'מות ותישנו אצלי? עכשיו, הסיבה היחידה שרציתי שהן ישנו בחדר שלי זה כדי שאני לא ישן לבד, כי פחדתי. למרות שאני האחות הבכורה, אבל... לא משנה. הסוד הבא שרשמו לי. ביום הולדת 10 שלי, אני וחברים שלי הלכנו לחדר בריחה. וכל הזמן הרגשתי שמישהו נוגע בי. ולא הבנתי. ואז, כשיצאנו מהחדר, הבנתי שעלה עליי עכביש ענק. צרחתי את החיים וברחתי. הסוד הבא הוא כזה. לפני כמה שנים הלכתי עם אחותי ובנות דודות שלי באילת. והיה איזה בחור אחד שעמד לידינו שהתחיל לדבר אלינו, והוא אמר לנו, שלום לכם, איך קוראים לכם? אז התחלנו ללכת יותר מהר, והוא התחיל לרדוף אחרינו, אבל הצלחנו לברוח ממנו. אוקיי, זה מפחיד. הסוד הבא שרשמו לי. הייתי במיטה על סף להירדם בחדר, ופקחתי את העיניים שלי, ועל השידה שמולי ראיתי עורב פשוט עומד על השידה, ופחדתי ברמות. היה אמצע הלילה, ואז הדלקתי את האור וראיתי שזה קלמר. תגידו לי שאני לא לבד בקטע הזה. קרה לי כשגרתי בבית של ההורים כל כך הרבה פעמים, כאילו באמצע הלילה אני פוקחת את העיניים, פתאום אני רואה איש עומד מולי. אני כולי כזה מפחדת לזוז, לא לזוז, לקום, לצעוק. תמיד כשאני מדליקה את האור, אני פתאום רואה שזה הכיסא שלי, ועל זה יש כובע, ועל זה יש מעיל, וכל זה יצר לי דמות של בן אדם. הסוד הבא, אני וחברה שלי אוהבות לעשות הרפתקאות חיים. פעם אחת ראינו 2 אוטובוסים נטושים, והחלטנו ללכת לכיוון. חברה שלי נכנסה לאחד מהם לבגאז' שם. היה מלא דברים, ופתאום עובר אוטו. נבהלנו, ואז היא ננעלה בפנים. זה היה ממש מפחיד, אני זוכרת שרק אני יכולתי לעזור לה. ואז פתאום שמעתי רעש חזק. קראתי לה, והיא לא ענתה לי. אחרי כמה דקות
שאני בוכה וצועקת ומנסה למצוא פתרון, אני מרגישה יד נוגעת לי בכתף. באותו הרגע נבהלתי בטירוף, זו הייתה חברה שלי. אבל בכל זאת, מרוב הבעלה התעלפתי? אני במקום חברה שלך לא הייתי עושה לך דבר כזה. כל כך לא בסדר להביל בן אדם במקרה כזה. הסוד הבא, אני וחברה שלי הסתובבנו בלילה ועברנו במקום ממש חשוך. ופתאום המנורות נכבו והיה... בום! זה הביל אתכם? כן, לא. הבום היה ממש חזק, והייתה צרחה. ואז ראינו דמות כזאת, זזה במהירות. אז ברחנו משם מהר, ממש מהר, ועבר כמה חודשים, ועד היום אין לנו מושג מה קרה שם, אמא, ל... בוא נמשיך! קיטה? למה זה נחמה? אימאלה! אימא! ניקיטה! למה המחשב נחבא? המחשב נחבא לי? מה? המסך נחבא? מה זה בכוונה עושה לי כדי להפחיד אותי? מה זה רוח רפאים? Oh my god! סתם. לא מתוכנן. חכו, כבר נדליק את האימה שלנו. חשבתי אולי מדורה תעשה לנו אפקט מפחיד. ייי, תודה. בכיף. הצלת את המצב. הסוד הבא הוא כזה. אני כמעט כל יום שומעת בבית שלי טלפון, ושכאילו מישהו מתקשר, ולפעמים זה כשאני לבד בבית, וכולם לוקחים את הטלפונים שלהם, ואני מחפשת איפה הטלפון הזה. ואני לא מוצאת בשום מקום. אתם מכירים את זה שלפעמים אתם שומעים סאונד בתוך המחשבות שלכם, או איזושהי מוזיקה או משהו, וזה לא במציאות? אוקיי, הסוד הזה ממש מלחיץ. הדלת באמבטיה שלי נסגרת ונפתחת לבד. מיכל, את לא מאמינה ברוחות? די, בוא נמשיך. הסוד הבא. פעם אחת, ביום שישי, הלכתי לישון כרגיל, ופתאום התעוררתי באמצע הלילה, בלי יכולת להוציא קול ובלי יכולת לזוז. רציתי לצעוק, אבל לא הצלחתי. שמעתי קולות מפחידים, ואז גיליתי שהיה לי שיתוק שינה. אז האמת שקרה לי בדיוק אותו דבר, יצא לי גם לקרוא על זה, זה משהו שהוא נפוץ, יכול להיות שזה גם קרה לחלק מכם. הפסקת פרסומות. אם אתם נהנים מהסרטונים של מיכל, אז כדאי לכם להירשם לערוץ הזה, להפעיל פעמון, לפרגן בלייק, ואם הגעתם עד לכאן, אז תגיבו זומבי. טוב, אז הכסף, איפה הוא? את משלמת לי או לא? תרגע, עוף מפה. מה אתה שולט לי על הסרטונים? קישטה! הסוד הבא, בבית שלי יש מרפסת, וכשיושבים על המרפסת רואים יער כזה. פעם אחת הסתכלתי מהמרפסת אל היער בחושך, וראיתי איש מחזיק כלב. הם היו חשוכים. הסתכלתי עליהם, ואז התעטשתי, ועצמתי עיניים לשנייה, והם נעלמו. פשוט בהיתי שם חצי שעה, והם עדיין לא חזרו. אחרי שנה בדיוק, ראיתי אותם בדיוק באותו מקום שבו הם היו. למה זה שוב פעם נחבא לי? תודה. הסוד הבא. לפני הקורונה, הייתי בשירותים בקולנוע, ואז אני שומעת מישהו קורא בשם שלי, מחוץ לתא השירותים. התקדמתי, וראיתי ילדה קטנה עומדת מולי. שאלתי אותה מה קרה, ואם היא חיפשה את ההורים שלה, היא לא הגיבה. ואז אמרתי לאחראי של הקולנוע, ואז היא לא הייתה שם. זה ממש מזכיר לי סרטי אימה של ילדות קטנות ומפחידות, שיש להם כזה שיער שחור על הפנים שמסתיר את הכל, והן כזה נראות ככה. הסוד הבא, פעם אחת הלכתי ברחוב בסביבות 22:00, הייתי בטלפון עם המשטרה והייתי לבד, בגלל זה התקשרתי אליהם. בא מישהו מאחוריי, לא הסתכלתי,
הרגשתי שהוא בא לכיווני, ואמרתי להם בשקט שמישהו מתקרב בצורה חשודה אליי, כדי שהוא לא ישמע, וברחתי הכי מהר שיכולתי. קורה לי מלא פעמים שאני הולכת ברחוב בלילה, ואני כאילו חושבת שמישהו עוקב אחריי, ויכול להיות שאף אחד לא עוקב אחריי ושאני סתם חושבת ככה, אבל אני לא רוצה לקחת את הסיכון, אז אני פתאום מתחילה ללכת ממש ממש מהר, ואז אני פשוט מתחילה לרוץ הביתה מרוב פחד. רעיון מאוד טוב במצבים כאלה באמת לדבר עם מישהו בטלפון. אפרופו, מעניין אותי לשמוע, מה הפחד הכי גדול שלכם? לי יש פחד מטורף מגבהים, כאילו, אימאלה. יואו, הסוד הזה גם קרה לי. פעם אחת ננעלתי בשירותים בבית ספר כי הידית נפלה, ונתקעתי בבית ספר עד הערב. תוך כדי התחלתי לשמוע רעשים מפחידים, ובסוף באו לחלץ אותי וברחתי. לי קרה פעם אחת שננעלתי בבית ספר, כי נשארתי בין האחרונים, והייתי באחת הכיתות לבד, הכנתי שיעורי בית. פתאום אני רואה שנעלו את הבית ספר. אני ממש פחדתי, אמרתי אימאלה, אני תקועה לבד בבית ספר, ואז גיליתי שאני לא לבד. היו עוד תלמידים ביחד איתי שננעלו. לא הבנו למה הם נעלו את בית ספר כל כך מוקדם. בכל מקרה, התקשרנו להנהלה, שחררו אותנו. חזרתי הביתה באיזה 9-10 בלילה. לילה. הסוד הבא, יום אחרי שסבא שלי נפטר, אבא שלי שלח תמונה לוואטסאפ, והוא אמר שבדודה שלי צילמה את זה. בתמונה היו עננים ולא הבנתי את זה. הגדלתי את התמונה ופתאום ראיתי שהעננים מרכיבים את הפרצוף של סבא שלי. זרקתי את הטלפון בבהלה. הקטע המפחיד הוא שאני מאמינה שרוחות רפאים קיימות רק בחול. והבדודה הזאת גרה בארצות הברית. אימאלה! וואי, בטוח קרה לכם שהסתכלתם בשמיים ואתם כאילו רואים כזה עננים עושים צורה של תפוח, ספינה, כל מיני צורות מוכרות כאלה. אני כמה פעמים ראיתי צורה של מפלצת, צורה של זומבי. הסוד הבא, פעם אחת חזרתי הביתה בלילה ומישהו עמד מאחוריי, אז התחלתי לרוץ עד הבית וגם הוא רץ אחריי, ובסוף גיליתי שזה הצל שלי. איך לא שמת לב לזה מההתחלה? יו אימאלה, הייתי בזום של הכיתה, פתאום נכנס באמצע מישהו לא קשור בשום צורה לכיתה, הוא היה די מבוגר יחסית, הוא צחק ואז יצא. זה מוזר. יש לי חברה הכי טובה, ואני מלא פעמים באתי לישון אצלה. וכל פעם היא הייתה אומרת להשאיר אור ליד הכניסה לבית, וכל פעם שהייתי שואלת אותה למה, היא הייתה שותקת. אז יום אחד באתי אליה, ושום דבר לא היה מוזר, וכשהלכנו לישון, השארנו אור, והכל היה בסדר, והיינו לבד בבית. אחרי בערך חצי שעה לא יכולתי להירדם. הלכתי לשירותים, האור היה דלוק, והייתה לי הרגשה שמישהו מסתכל עליי מאחורה. ואז שמעתי נשימות מאחוריי, אימאלה. הסתובבתי וראיתי שחברה שלי עומדת מאחוריי עם עיניים עצומות וממש נבהלתי. לבסוף התגלה שהיא פשוט הולכת בלילות כשהיא עוד ישנה. אז אני ממש מצליחה להתחבר לסוד הזה, כי כשאני הייתי ילדה עד איזה גיל 14 בערך, אז אני הייתי סערורית, שזה בעצם אומר שהייתי קמה תוך כדי שינה, הייתי יורדת במדרגות, הייתי מתהלכת בבית. אני לא הייתי מודעת לזה בכלל, כשאימא שלי תמיד הייתה אומרת לי בבוקר שהייתי סערורית, אני לא זכרתי כלום. זה משהו שהוא גם נפוץ, וקרה לי פעם אחת שכמעט ונגעתי באח שהיה לנו בבית, וכמעט נחוויתי ביד, אבל אימא שלי ישר תפסה אותי ועצרה אותי. נגיד מי שצופה בערוץ ולוגים שלי, אגב יש לי עוד ערוץ למי שלא יודע, מוזמנים להירשם, קישור בתיבת מידע למטה, אני מעלה לשם ולוגים מחיי היומיום שלי. אז סיפרתי לכם באחד הוולוגים שניקיטה מדבר תוך כדי שינה, כל לילה הוא פשוט מדבר לעצמו, ובהתחלה ממש פחדתי כי לא הבנתי למה הוא מדבר אליי באמצע שינה, ולרוב הוא מדבר ברוסית, רק לאחרונה הוא התחיל לדבר בעברית תוך כדי שינה, ויש פעמים גם שהוא פוקח עיניים ומסתכל עליי והוא לא זוכר את זה. אז אני לגמרי מבינה על מה את מדברת. הסוד הבא, פעם הלכתי לישון אצל חברה ואז באמצע הלילה שמענו דפיקות בדלת והיינו לבד בבית. אז הלכנו לדלת והיא נפתחה לבד
והבן אדם נכנס פנימה, חשבנו שזה היה גנב ובסוף זה היה אבא שלה. באמת שזה קרה לי גם. הסוד האחרון, כל המשפחה הייתה בחול והלכנו לאכול משהו ופתאום לא מצאנו את אח שלי. וכולם רצו וחיפשו וזה היה בחושך והוא היה בן 5. בסוף מסתבר שהוא חשב שמישהי אחרת היא אמא שלי והוא חיבק לה את הרגל. תארו לכם כאילו האמא הזאת, מה אתה רוצה ממני? למה אתה מחבק אותי? טוב חברים, זה כל הסודות להיום. אני מקווה שנהניתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש!